כן, שאין לה כוח לזה. להשקיע יותר מדי כשיש... ראיתי שהיא לוקחת שני שלוקים בדיוק, וזה... ראיתי שאי אפשר לבנות. הנה, הבאת בקבוק שלה. יאללה? כן. את רוצה לנוח? קצת כן. מצליח. קצת לנוח. עוד? אפשר להשאיר את זה אבל בפנים. כן. היא עושה הפסקות גם אם זה נשאר. כן. כן, בוא. מה זה מפריע לה? לא, אני רואה עם הרגליים. סבבה. כל כך טוב? כן? אבל מה, היא צריכה לשתות את הכל? כן. כמה שהיא רוצה, אם היא לא תרצה, אז היא תוציא את זה. זהו. ואם היא תרצה. אם מוסיפים לה עוד, מה שהיא רוצה. אם היא תחסר את זה, זה מוסיף לה עוד. לפי איך שזה נראה שהיא תחסר. כן. זה יפה. כן. ישנה טוב, כמה שהיא לא תוכל לעשות, נכון? ישנה טוב מאוד נחה, עכשיו היא יכולה לאכול. לא? לא, יש לבוזות. עכשיו נסתכל גם פה. לא בעיינה, יש לה ציפורניים. כן, גזרנו לה חלק, אבל נראה לי שעדיין יש לה... כן, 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 גם ברגליים, גם בידיים, כן, הכל, הכל. אבל אתמול נתנו לה חיסון אתמול? חיסונים או רק אחד? לא, רק אחד. רק אחד. ומתי נותנים כל החיסונים שזה... עוד חודש. נגד שעלת, נגד חצבת, אני יודעת. חיסון המשולש, ואחרי זה יש עוד דם. כן. עד גיל 2 בערך כל פעם יש... כן, יש משהו אחר, כן. הם מקבלים לפעמים קצת. כן, בזה של שלושת החיסונים, הבנתי שיכול להיות חום. כן. אני זוכרת שעשו לי נגד בבואות. מה זה? אני קיבלתי חום. זה חיסון נגד הבבואות רוח? כן, כן. וזה היה לי, זה בא לי דק בזה, נורא. ואני קיבלתי, שהייתי קטנה, אני קיבלתי, אני לא יודעת למה. ידעתי שחיסון נגד הבבואות הרוח זה משהו חשוב. בבואות הרוח. בבואות שחורות, כן, כן, זהו, לא הבנתי. בבואות שחורות. אוקיי. כן.
יש לה עוד הרבה להתאמץ, עוד מאמי. עוד קצת להתאמץ, לא הרי, אבל צריכה קצת להתאמץ.